סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. במהלך חודש אוגוסט קיים העיתונאי בן כספית ראיון ברדיו 103 FM בנושא תנועת הסרבנות הדרוזית עם אחת הפעילות בתנועה, הדיה קיוף. מהחשש שהנושא טעון, ציין בן כספית בפתיחת דבריו, ואני מצוטט, אנחנו נקיים דיון נקי ומתורבת בנושא זה. לאחר 10 דקות של שיחה בינו לקיוף ולדוברים נוספים, סיים בן כספית את הרעיון בזלזול ואמר, אז אולי נשלח אותך לגיהנום. תודה רבה. מעבר לכישלון בהשגת היעד שהציב לעצמו בן כספית לקיים דיון נקי ומתורבת, נשאלת השאלה, מה אנחנו כחברה יודעים על הדרוזים ועל מאבקם רב השנים ועל זהותם ועל זכויותיהם? כל ילד שלמד כמה ימים בבית הספר ידע לספר כי הדרוזים נאמנים לישראל וקשורים בברית דמים עם המדינה. האמנם? בסדרה בת 4 כתבות, אותה נעלה מדי שבוע, נרצה להאיר באור אחר את מה שאנחנו מספרים לעצמנו על הדרוזים בישראל. אורפוד, תסרב, הפרק הרביעי. לימדו אותי שאני דרוזית ישראלית. אוקיי, אבל אני מדברת בערבית. זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני פלסטיני והיא הידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטינים. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סתירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. השעה מתארכת ורלב, שזה לו הבן השלישי שמסרב לשרת בצבא, אינו יודע לאן להוליך את המתח והחרדה לגורל בנו. עד מתי תחכה פה? اكره الظلم معارض الاحتلال اكره التعصب وتقييد الحريات اكره من يعتقل الاطفال والشيوخ والنساء اول تواخرته يعني رايح على السجن واكيد مش ثمن بسيط بس انا برايي بيستحق هذا الثمن انه ادفعه كل الزمان ايو كاله شيء يتناقضوا אבל המציאות היא שונה והיא אחרת ואיך אומרים מובדות לא מתווכחים נכון להיום ובכלל, אני עד לפני 2 שנים מפקד הגדנה של המגזר הדרוזי, אחראי על נושא הגיוס לצהל בקרב הצעירים הדרוזים, והעובדות נכון להיום גם הן אחרות. אחוז הגיוס של הנוער הדרוזי הוא אחוז הגבוה במדינה, אנחנו מדברים על 82. זה לא נכון. כנס של הביטחון הלאומי הישראלי בהרצליה בשנת 2012 אמרו שקרוב ל-50.6 מהצעירים הדרוזים המגיעים לגיל גיוס חובה, הם משתמטים מהצבא. גם לגבי הנתונים העובדתיים הפשוטים, כמו אחוז המתגייסים בקרב הצעירים הדרוזים, המספרים שנזרקים לכלל האוויר נעים מקצה אל קצה. כל אחד והמספר המשרת את טיעוניו. אורפוד היא תנועה חדשה של צעירים משכילים דרוזים. אורפוד תנועה שהיא באמת פמיניסטית. יש לה 2 מטרות. המטרה הראשונה זה בעצם להעלות את המודעות שהדרוזים הם חלק מהערבים פה. אנחנו מנסים ליצור את הזהות שלנו מחדש כערבים, פלסטינים. והמטרה השנייה זה בעצם לתמוך בכל בחור דרוזי שמחליט לא להתגייס לצבא. יש לנו רשת של ליווי שמורכבת מעורכי דין, מפסיכולוגים, מאנשים שמשכילים. שהם בעצם נותנים תמיכה גם נפשית וגם משפטית, מסבירים לבחור קודם כל את ההשלכות של הסירוב, כיצד לסרב מבחינה חוקית. באורפוד מתנגדים גם לשירות לאומי. שירות לאומי זה שירות צבאי. לכן אנחנו מתנגדים לזה. אם המדינה רוצה שאנחנו נתנדב, יש לנו את הארגונים שלנו שהם נותנים לפלסטינים שגרים בתוך ישראל להתנדב. אנחנו בטח שאנחנו כן בעד להתנדב, אבל שירות לאומי בשבילנו זה לא התנדבות. אם אתה רוצה לחנך חברה בשביל לתרום, אתה לא צריך לפתות אותה בכסף. לאחר שעה ארוכה של ציפייה, יוצא אורווה את שערי לשכת הגיוס. ביקשתי ועדת מצפון, הם לא נתנו לי, הם רוצים להכריח אותי על ועדה רפואית. הם מנסים פשוט מאוד לא לתת לנו את מה שאנחנו רוצים. לכפות עלינו שאנחנו לא ערבים.
ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תיתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו?